שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני ברדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לענות על השאלה שהרבה אנשים שואלים, אומרים, איך זה הגיוני שיש אנשים שכבר הרבה שנים סובלים מזה, מחרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה או דה-ריאליזציה, ועדיין לא יצאו מזה כבר כמה שנים באותה תחושה. איך זה הגיוני? האם גם לי זה יקרה? הפחד הזה. אז איך זה הגיוני באמת שיש אנשים שסובלים מזה כבר הרבה שנים וזה עדיין לא עבר להם, וטופלו בכמה וכמה טיפולים ושיטות ועדיין זה לא עבר להם? אני הולכת לענות על זה בסרטון הבא ולתת לך כמה אפשרויות, וקודם כל כרגיל בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. איך זה הגיוני שיש אנשים שחווים חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה כבר שנים, הלכו לטיפולים ועדיין סובלים מהמצב הזה וזה לא עבר להם? בעיקר אני רוצה לדבר על דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, כי זה הדבר העיקרי, גם חרדות וגם דיכאון. קודם כל, יש כל מיני אופציות, כל מקרה לגופו. אני הולכת בסרטון הזה להציג כמה מהאופציות שיכולות להיות, שברוב הפעמים אלה הדברים שאני נתקלת בהם. זה הדברים שחוזרים עליהם כמה וכמה פעמים. כשאני מדברת עם אנשים שכבר הרבה שנים באותו מצב, או שניסו כמה טיפולים שונים, ואז אני מבינה מה הסיבה בעצם שזה לא עבר להם. או שהטיפולים לא עזרו להם, או שזה לא עבר על דעת עצמו. אז דבר ראשון, יש אנשים שלא הולכים לטפל בזה. ומנסים להתמודד עם זה לבד, או מנסים פשוט לגרום לזה לעבור, פשוט לחכות שזה יעבור, וזה לא תמיד עובר לבד. ברוב המקרים זה לא עובר לבד. הסיבה שזה לא עובר לבד, כי מאוד פוחדים מהמצב הזה, מאוד חוששים, ופחד, חשש, לחץ, מכניס את המוח שלנו, בעצם מפעיל את האמיגדלה שאומרת, כנראה זה סכנה. מי שלא יודע מי זו האמיגדלה במצב של סכנה, אז כמובן בסרטונים האחרים לראות אני מסבירה על זה גם בהקשר של חרדות וגם בהקשר של דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, כי זה בעצם המנגנון במוח שמפעיל את הדה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה ואת החרדות. אז בעצם כשאנחנו בלחץ, פחד, חוששים ממה שאנחנו מרגישים, מהתסמינים, אז אנחנו מפעילים את האמיגדלה, אנחנו מאותתים לה שיש סכנה, האמיגדלה אומרת, סכנה, מפעילה עוד את התסמינים של החרדה, דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, ואז אנשים נשארים באותה תחושה תקופה מאוד ארוכה. למה זה פשוט לא עובר? כי הם לא פשוט מפסיקים לפחד. אם הם פשוט יפסיקו לפחד, אז זה ייעלם. אבל הם לא מפסיקים לפחד מזה, הם כמובן מפחדים מהתחושות, מהתסמינים, מזה שהם יישארו ככה לנצח, מזה שהם מרגישים את זה, מזה שיקרה להם ההתקף הראשון, הפעם הראשונה שהם הרגישו את הניתוק בעוצמות ממש ממש חזקות. הפחד שלהם מהדבר הזה, זה מה שמשאיר אותם בתוך המצב הזה. וזה שהם לא הולכים לטפל בזה ונשארים באותו לופ שחוזר לעצמו שוב ושוב ושוב, זה מה שמשאיר אותם במצב הזה. אז במקרים כאלה אני אומרת, ברגע שאתה תיגש לטיפול טוב ומתאים, כמובן שזה יעבור ואתה תרגיש הרבה יותר טוב. דבר שני, הם לא מצאו מטפל או טיפול שמתאים להם. עדיין לא מצאו. אז כמו שהסברתי בסרטונים אחרים, לא רק צריך למצוא טיפול שמתאים, שהרבה פעמים אני רואה שאנשים לא היו בטיפול מתאים. מספרים לי את השיטות טיפול שהם הלכו להם, לפעמים בכלל לא יודעים מה שיטת הטיפול שעשו איתם, ויש כאלה שיודעים את שיטת הטיפול ומספרים לי, וזו שיטת טיפול שבכלל לא מתאימה למצב שלהם. אז מן הסתם שהשיטה הזו באמת לא פתרה להם את מה שהם מרגישים. אולי עזרה להם טיפה להרגיש יותר טוב, אבל באמת אחרי כמה ימים הכל חזר אותו דבר. הסיבה לכך זה בגלל ששיטת הטיפול בכלל לא מתאימה, לא לחרדות, לדיכאון, לדה-פרסונליזציה או לדה-ריאליזציה. ולכן, אם הם היו מנסים שיטות טיפול אחרות, והיו נותנים עוד צ'אנס לעוד שיטות, ולא רק ל2-3, אז הם היו מרגישים הרבה יותר טוב. ואם היו בודקים על שיטת טיפול לפני שהם היו הולכים עליה, אז גם כנראה שהטיפול היה הרבה יותר אפקטיבי, מאשר הטיפול שהם הלכו אליו מבלי לדעת אפילו מה שיטת הטיפול והיא מתאימה למצב שלהם. דבר נוסף, כמובן זה המטפל, שזה מאוד מאוד חשוב, אפילו הכי חשוב, אפילו יותר חשוב משיטת הטיפול. אם יש חיבור למטפל, אז יש אמון במטפל שהוא באמת יוכל לעזור לי, שהוא מקצועי, הוא אמין, הוא יודע מה יש לי, והוא יוכל לעזור לי לפתור את זה. אם אתם לא מתחברים למטפל שלכם, לא סומכים עליו, לא מאמינים בו, לא בטוחים בו, מחכים לראות הקסמים שהוא יעשה לכם, כנראה שהטיפול לא יעבוד, ואז באמת חבל על המאמץ, על הזמן ועל הכסף. חיבור למטפל זה אחד הדברים הכי חשובים. לפעמים אנשים יש להם מטפל ועדיין הם יוצרים איתי קשר ושואלים אותי כל הזמן שאלות דרך הפייסבוק. ואז אני אומרת, הטיפול כנראה לא אפקטיבי, כי נשמע שאין לך
אמון עם המטפל, שלכן את באה ואת שואלת אותי. כי אם היה לך אמון עם המטפל והיית מרגישה שהוא מקצועי ואמין והוא באמת יכול להוציא אותך מהמצב הזה, לא היה לך את הצורך לשאול אותי את השאלות האלה, אלא היית שואלת את המטפל שלך את השאלות האלה. ולכן לפעמים יש אנשים שנמצאים שנים באותו מצב, כי הם לא בטיפול שמתאים להם, או המטפל אין להם באמת את החיבור איתו. הדבר השלישי שיכול להיות, שזה גם קשור כמובן לטיפול, זה בעצם אנשים שלא מאמינים בטיפול. הם הולכים לטיפול, אבל הם לא מאמינים בכלל שהטיפול יצליח, שיהיה טוב. אז מה קורה? הם לא מושקעים בתוך התהליך. חשוב להבין, זה לא שהמטפל עושה נס, עושה קסם, עושה אוקוס פוקוס, עושה ככה סומסום יפתח וכאילו זה עובר. זה לא עובד ככה. המטפל הוא המנחה, המוביל, אבל העבודה היא שלכם. העבודה היא שלכם, צריך להבין שזו התפיסה שלכם במוח, במחשבות. אם אתם לא תאמנו את עצמכם, לא תהיו מושקעים בתוך זה, לא תעשו את העבודה הנדרשת. בעצם להתמודד מול הפחדים האלה, לפתור אותם, מול העצבות הזו, מול הטראומה, מול המשקעים. אם אתם לא תעשו את העבודה הזו, הדברים לא ייפתרו. ואז, כמובן, כל אחד יש לו את הזמן שלו. יש אנשים שהם באים במוכנות ומוכנים להתמודד עם כל הפחדים שלהם והכל, והם תוך זמן קצר כבר נכנסים לבפנים. ויש אנשים שלוקח להם יותר זמן, הם עדיין לא מוכנים לזה, התהליך הוא יותר ארוך, זה בסדר. אבל חשוב להבין שאם אין לכם אמון בטיפול, או אפילו בטיפול הזה ספציפית, פי כמה וכמה, כנראה שלא תגיעו לתוצאות. עוד דבר שיכול להיות זה לפעמים אנשים לא מוכנים לשחרר מהדבר הזה ולהסתכל קדימה. הם התרגלו למצב הזה, והמצב הזה משרת אותם באיזשהו אופן. הם התרגלו לזה שהם מנותקים, שהם בעצם מוגנים רגשית, שאי אפשר לפגוע בהם רגשית, או שהם כבר לא יוצאים מהבית, הם לא מתמודדים עם החרדה, הם פשוט נמנעים מהחרדה, או הדיכאון שהם כל היום במיטה, או לא יוצאים, לא חברים, לא עבודה וכו'. בעצם הם מתרגלים למצב הקיים עם המוגבלויות האלה שבעצם הם ימצאו לחיים שלהם בגלל המצב שלהם. לא יוצא מהבית, לא נפגש עם חברים, לא עובד, לא עושה זה, לא פה, לא שם. כל מיני מגבלות בעצם שאנשים ימצאו לעצמם כדי להימנע מהתחושות הלא נעימות. יש אנשים שמתרגלים לזה וקשה להם מאוד לראות את החיים אחרי. לא להתמודד עם זה יותר. בעצם להגיד יאללה, זהו, אני מחוץ לזה, אני ממשיך הלאה, אני עכשיו חוזר לקניון, חוזר לחברים, חוזר לעבוד. יש אנשים שעוד לא מוכנים לזה, שהם גם חוששים מהדבר הזה, כי כבר המקום החדש נהיה אזור הנוחות שלהם. כבר נוח להם וכיף להם במקום החדש, אז בשבילו הם צריכים לצאת למשהו אחר, לחזור למה שהיה לפני, שצריך עכשיו לעבוד, צריך להרגיש, אפשר להיפגע. תחשבו על זה, מצב של דפרסונליזציה, דה-ריאליזציה, וגם בדיכאון, זה גם חלק מהתסמינים של דיכאון, יש איזשהו עמעום רגשי. אנחנו לא מרגישים את הדברים. מישהו יכול לפגוע בי, ואני לא אפגע. זאת אומרת, אני כנראה קצת אפגע, אבל אני לא אפגע כמו לפני. זה לא יכאב לי כמו לפני. יש איזשהו עמעום רגשי, יש איזושהי שכבת מגן שמגנה עליי, כי כמובן זה מגיע מהחלק, המנגנון ההישרדותי במוח שבא לשמור עלינו ולהגן עלינו, אז בעצם יש לי איזושהי שכבת מגן, ואני לא מוכנה לוותר עליה ולהמשיך הלאה. ולפעמים אנשים כל כך מחזיקים בסיפור הזה ובטראומה הזו ובמה שקרה להם וקורה להם, זה בעצם חלק מאוד מאוד גדול מהחיים שלהם, וקשה להם פשוט לשחרר את זה ולשים את זה מאחוריהם או לשים את זה בצד. חלק מהתהליך של הריפוי, של לצאת מזה, של להשתחרר מזה, הוא גם לשים את הטראומה, את החוויה, את הכאב, את כל הדבר הזה, לשים אותו בצד, לשים את כל החרדות והדיכאון והשיחה על זה, ועל דפרסונליזציה ועל דה-ריאליזציה, לשים את כל השיח על זה בצד, ולחזור לחיים, ולחזור למרכז, הדברים החשובים באמת. יש אנשים שקשה להם מאוד לשחרר את זה מהמרכז של החיים שלהם, להגיד, אני לא יכולה לעשות את זה בגלל החרדה, הדיכאון, לדבר על זה עם אנשים, לדבר עם עוד אנשים שחווים את זה. זה בעצם, המצב הזה הופך להיות חלק מאוד כבד, חשוב, שתופס הרבה מאוד מקום בחיים שלהם. וקשה להם לשחרר את זה ולשים את זה בצד. וזה חלק מהתהליך של הריפוי, כי אם אני ממשיכה להתעסק בחרדה, בדיכאון, בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, ולהגיד כמה אני סובלת מזה וכמה, טוב, יש לי את זה וזה מחלה שאני סובלת ממנה או משהו כזה, אני אף פעם לא אוכל באמת להתרפא מזה, כי אז כל הסיפור שאני מספרת ישתנה. עכשיו זה עובד הפוך, אני צריכה קודם כל לשנות את הסיפור,
ואז גם מה שאני יכולה, מה שיקרה ישתנה. לפעמים אנשים לא יכולים לשחרר את זה, כי זה ממש ישנה את החיים שלהם, גם מבחינה חברתית. אנשים לפעמים מצטרפים לקבוצות כלשהן, מתחברים לאנשים אחרים שגם חווים את זה, וזה הופך להיות הדבר המרכזי שמחבר ביניהם, ואז אם אחד מהם יצא מזה וכבר להפסיק לחוות את זה, זה יכול לנתק את הקשר. לפעמים אנשים לא רוצים לנתק את הקשר, או פתאום להיות שונה, לעומת החברים החדשים שפתאום יש להם, או הקבוצה הזו שפתאום משתייך אליה, כי אז זה יגרום לכך שהוא כבר לא יהיה חלק מהקבוצה הזו, או מהחברות הזו, שהוא ירגיש שהוא יהיה שונה מאחרים. אז לפעמים זו גם יכולה להיות סיבה שאנשים באמת נשארים באותו מקום ונשארים באותה עמדה. אותם אנשים בדרך כלל שלא מצליחים לצאת מזה, שלא מצליחים, אני מדברת על לא מצליחים בגלל שהם, כמו שאמרתי עכשיו, בגלל שהם לא באמת רוצים, זאת אומרת, מבחינת התת מודע שלהם, לצאת מהמצב הזה, להתנגש עם משהו אחר שהם רוצים ומרוויחים כרגע, כמו חברויות שיש להם בחיים, קבוצות שהם משתייכים אליהם, דברים, ההגנה שיש להם, אנשים כאלה בדרך כלל הם גם מאוד התעקשו שאי אפשר לצאת מהמצב הזה, מאוד התעקשו שזו איזושהי מחלה שצריך לחיות איתה, הם מאוד התעקשו והתווכחו על זה, וכמובן שזה קורה הכל, או לפחות הרוב, בצורה לא מודעת, שהם לא מודעים לזה שהם לא באמת רוצים לצאת מזה. כשתהיה להם סיבה אמיתית וחשובה לצאת מהמצב הזה, אז יש סבירות גבוהה יותר שהם באמת יצאו מהמצב הזה, כי יהיה להם יותר רווח במידה והם יתעמתו עם הפחדים שלהם. אבל כרגע, בגלל שהם נמצאים באזור נוח, אז אין להם למה לצאת ולהילחם מול הפחדים שלהם. כי הדרך פשוטה להבנה, היא לא קלה לביצוע. צריך להתעמת עם הפחדים, עם החששות, ללכת לתחושות הלא נעימות האלה ולהיכנס בתוכן. אי אפשר להישאר באזור הנוח, מוגן ובטוח, שבו אני מרגישה טוב, ולצפות שפשוט הדברים ישתנו. צריך להיכנס לתוך הפחד, לתוך החרדה, להתמודד עם החרדה, להתמודד עם הפחדים, להתמודד עם הכאב. פנים מול פנים, להכיר בו, לראות אותו, להתעמת איתו, לענות לו, לטפל בו. ואז לעבור משם הלאה, להמשיך, לעבור את זה, ואז להשתחרר מהדבר הזה שהרבה פעמים מאוד מאוד מגביל אותנו. אני מקווה שזה עשה לכם סדר, שהבנתם שבאמת יש פתרון, ויש פתרון לכל מצב. צריך רק למצוא את הטיפול שמתאים למצב הספציפי הזה, הטיפול הנכון והמתאים ביותר, עם המטפל הנכון והמתאים ביותר עבורכם, מתוך אמונה והתחייבות לתוך התהליך, לתוך הדרך, לשחרר מכל הדברים הנוחים שבניתם לעצמכם בחיים שלכם היום בגלל המצב הזה. זה כמובן לא פשוט. צריך לזכור, בסופו של דבר, לא תמיד חייב לצאת מהמצב הזה. יש אנשים שהמצב הזה משרת אותם הרבה יותר, והם מעדיפים להישאר במצב הזה, וזה בסדר. ויש אנשים שהמצב הזה לא משרת אותם, ויש להם רווח הרבה יותר גדול ברגע שהם יצאו מהמצב הזה, וזה גם בסדר. בסופו של דבר זה אינדיבידואלי, כל אחד יש את החיים שלו, האינדיבידואלים שלו. הוא מרגיש את הדברים שהוא מרגיש, וזה בסדר. אפשר להיעזר באנשים מבחוץ, בכלים ומידע שיש מבחוץ, לעזור לעצמכם, וגם אפשר להחליט שלא, שאני רוצה למקד את האנרגיה שלי ואת המחשבות שלי במקום אחר, בדברים אחרים. וזה בסדר, וכל אחד יעשה את ההחלטות שלו. אין כאן שום עניין לבקר או לשפוט אף אחד. המטרה זה לתת כמה שיותר מידע ועזרה לאנשים, שכל אחד ידע לעשות את הבחירה שנכונה לו, ולהסיר את הפחד הזה של אם עליי זה מפחיד, אני אתקע ככה כל החיים ואני אסבול כל החיים. לא חייב, הכל בסדר. אפשר לצאת מהמצב, אפשר לטפל, הכל טוב. זה לא איזשהו משהו נסתר וסודי שאין דרך לטפל בו. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק כדי שהוא יעזור גם לאחרים. מוזמנים להשאיר לי בתגובות עוד דעות שלכם או שאלות שלכם ומה שאתם חושבים ומרגישים לגבי הסרטון. ואם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, אז לחצו עכשיו להירשם כמנוי. כל יום שני עולה סרטון בערוץ, וניפגש בסרטון הבא. ביי!